היי יקרות, אני מקליטה לנו תרגול קצר של כמה דקות שיעזור לנו לחזור ככה לשגרה קצת יותר בטוב. כמו שכתבתי לכם, אז המערכת הסימפתטית, המערכת העצבים שאחראית על הקפיצה שלנו לממד ועל התפעול שלנו, היא נדרכת מאוד מאוד מהר, אבל המערכת הפרסימפתטית, מערכת העצבים שאחראית על הרגיעה ועל העיכול ועל העיבוד של הדברים, לוקח לה קצת יותר זמן והיא צריכה מאיתנו קצת יותר תשומת לב. אז בואו נתחיל, אנחנו נשב על הקרקע, אפשר גם בעמידה דרך אגב, נתחיל קצת להחליק על הגוף וגם קצת לטפוח על הגוף, מין טפיחות כאלה רכות ומשחררות, כאילו אנחנו רוצות קצת לשחרר. לי עלה איזה דימוי כמו לפתוח בקבוק של סודה והבועיות ככה מרחפות להם למעלה. ונשב בכל ישיבה שנוכל לנו, קצת נחליק על הבטן ונטפח קצת על האזור של בית החזה, ואפשר במקום בכף יד פתוחה לטפוח עם מין אגרופים פתוחים כאלה, גם לאורך הידיים, או בטפיחות מלאות, או באגרוף פתוח כזה, לדלג על האזור של המרפק. וכשנחזור עוד פעם לאזור של בית החזה, נעשה מין טיפוף כזה שהוא עם קצות האצבעות. נעלה עם זה לאזור של הצוואר והלסת. אפשר ממש מין טפיחות כאלה קלות, האזור של הלחיים, טיפופים, אפשר בעמידה, אפשר בישיבה על כיסא, אפשר על הקרקע. ואז מעל הגבות, אני רואה שהאור פה משחק לי קצת, מעל הגבות, באזור של הלחיים, של הלסתות. טיפוף על הפנים, עצב הווגוס שהוא חלק מהמערכת שאחראית על רגיעה, מעצבב את הפנים. אז אם זה לא נעים לכם טפיחות, אתם יכולות לעשות גם עיסוי. בואו נלך קצת לקו של השיער, נטפח על הראש, מין טיפופים קלים כאלה, עוד טיפה. אז נעשה קצת עיסוי לאזור של האוזניים, צידי האוזניים, ועם האצבעות ממש על התנוחים, ומעלה בעדינות, כאילו אנחנו פורמות קצת את הכפל של האוזניים. זה קצת מצחיק, אבל האוזניים גם מעוצבבות על ידי הווגוס. וצידי הצוואר והעורף, ונשחרר. נשחרר את הידיים וקצת ננער את הידיים. ונבוא לשבת ישיבה שנוחה לנו, זה יכול להיות ישיבה מזרחית או ישיבה על כיסא, זה פחות משנה. נפרוס את הזרועות בשאיפה. נכניס יד מתחת ליד עד המרפק ונשלוב את המרפקים, ואת זה קצת נסובב. אז זה קצת משחרר לנו בין השכמות. וכמה סיבובים לכיוון השני. שוב אפשר גם בישיבה על כיסא. נפרוס את הזרועות כמו איזה כנפיים גדולות של ציפור, ונשלוב שליבה הפוכה עד המרפק, וכמה פעמים ניקח את זה מטה ומעלה עם איזושהי התעגלות בגב וקצת הקשתה. אז נשחרר את הידיים, נשחרר את הכתפיים, וניתן לכתף לרדוף כתף, ונשלב גם את המרפקים בסיבובים האלה, אז תהיה שם תנועה קצת יותר חופשית בין השכמות. ואז נשלוב את האצבעות של הידיים כמו אצבע מורה, ואת זה ניקח קדימה ונעגל את הגב, וכשניקח את זה אחורה נפתח את כפות הידיים ונפתח את הלב. אז שוב, אם זה יותר נוח לעשות את זה בעמידה, אפשר לעשות בעמידה. אני לוקחת את הידיים אחורה, פותחת את בית החזה, שואפת ונושפת, משלבת את הידיים ומעגלת קצת את הגב. אז עוד פעמיים כאלה.
וניפגש בגב ארוך, נפרוס את הזרועות וניכנס לפיתול. אז פיתול אני יכולה בישיבה, יד מאחורי הגב ויד מעבר לברך, או אם יותר קל לכם ויותר נוח לכם, אפשר פיתול על הגב. לשכב על הגב ולהיכנס לפיתול. וניקח לנו כאן 3 נשימות מלאות בתוך הפיתול. נחזיר את הראש חזרה ונלך אל פיתול לכיוון השני. נסו לשמור פה גב ארוך ומפותל עם נשימה איטית ומלאה בתוך הפיתול. עם כתפיים מעט נמוכות. ונחזור חזרה. נשחרר את הרגליים. אז כמה עקרונות קצרים שעוזרים לנו. תפיחות על הגוף, טיפופים קלים כאלה, ניעורים ונשימה איטית ומלאה בתוך פיתול. ופיתול יכול להיות גם בשכיבה על הגב, זה רעיון מעולה, לשכב על הגב, לתת לברכיים לרדת לצד אחד, לראש ללכת אל הצד השני, ושם להישאר ולנשום נשימות איטיות ועמוקות. והנשימה האיטית בתוך הפיתול היא מאזנת חזרה את המערכת הפרסימפתטית, את המערכת שאחראית על רגיעה של הגוף. אז אני מקווה שתרגלתם איתי, מקווה שזה נותן לכם רעיונות לתמוך בעצמכם, והן מוזמנות מאוד לתרגולי זום המלאים. יש שיעורים בימי שלישי, בימי שישי, לפעמים גם יום ראשון אחרי הצהריים. מוזמנות להיות איתי בקשר, לקבל תרגולים מוקלטים, אם יותר נוח לכם לתרגל בזמנים אחרים. שיבואו ימים טובים, שיהיה לנו שקט, שנהיה עם האהובים שלנו, שתיגמר המלחמה, שיחזרו החטופים, אמן. בחיבוק חם לכולן, ביי בינתיים.